Thank you.
פתחנו במנגינה ארמנית שכתב ארדיניג'אן ונגן אוד מארמניה, ואולי זיהינם את השיר, החמישייה הקאמרית השתמשה בזה בתוך התוכנית. אנחנו ממשיכים עכשיו, אנחנו נצא למסע במדבר סהרה. פאול קואלו כתב ספר שנקרא האלכימיסט, וזה מסע של האלכימיסט ממרוקו למצרים, לפירמידות. והקטע מתחיל עם דמדומים בנווה מדבר במזרח מרוקו, ויש כל מיני רכשים וחיות וכו' וכו', ויוצאים למסע. הקטע נקרא Desert Ship, זה קטע שאני כתבתי, שזה Desert Ship, ספינת מדבר שזה גמלים, זה מאוד ציורי. Thank you.
הספר שלנו כתב, נקרא Eyes of Love. Thank you.
שלי שחי 14 מיליון שנה באפריקה וקראו לו אסטרלופיתיקוס אפריקנוס אירקטוס. Thank you.
שאני כתבתי בהשפעתו של אסטור פיאצולה, ואנחנו הולכים לנסים לארגנטינה, ארץ הטנגו. זה נקרא פיאצה פיאצולה. Thank you.
קצת למעלה צפונה לקובה. ואנחנו נגיד משהו ש... צ'אנו פוזו, שהיה פרקשניסט מקובה, עם שיתוף עם דיזי גילספי, הם כתבו את מנטגה. Manteca.
בקובה, אז אנחנו נשאר בקובה. ואנחנו נגן קטע שנקרא ממבו אין, שכתב מריו בוזה, קומפוזיטור קובני ידוע, אולי בארץ לא כל כך מכירים אותו, אבל הוא כתב הרבה דברים. אז ממבו אין. Thank you.
עיר למולדת, מרוקו. ואנחנו נגן את דין אללה. Thank you.
Thank you.